קיריל קרטניק, מועמד לראשות עיריית חיפה. מה המסר שלך לציבור החיפאי שיצא להצביע ביום הבחירות? הציבור החיפאי חייב להבין דבר מאוד פשוט, שבמשך 20 שנים האחרונות בעיר שלנו שולטים אותם אנשים. אנשים שדואגים קודם כל לעצמם, ורק לאחר מכן לציבור החיפאי עצמו. אבל מה, בכל בחירות הם מגיעים מחדש ומבטיחים לנו הבטחות חדשות. הבטחות של טרילילי טרללה. הציבור החיפאי יש לו כוח מטורף. ברגע שכל הצעירים יבואו ויתנו את הכוח לבן אדם אחד שייצג אותם בעירייה, המצב הזה ישתנה. ברגע שכל העולים חדשים וכל הדוברי רוסית, שזה שליש מאוכלוסייה, קומו ויבואו להצביע, המצב הזה ישתנה.